כשאני קם הבוקר למשמרת א', אין לי מושג באיזה מיטה אני אעבוד. אני כסבר בנמל אשדוד יכול לעבוד במגוון תפקידים, מתוכם זה ברזל בניין, מלט, מכולות, רכבים, ועוד מגוון מסוים של מטענים. וזה דווקא מה שמאוד מעניין אותי ומסקרן. קוראים לי רדה יוסף, אני גר באשקלון, נשוי למזל, ואב לארבעה ילדים, מתוכם בת, מאמנת, חילי. נמל אשדוד עובד נונסטופ, אסור לנמל להיסגר או לעצור. אסור לנו להיות חולים, וכך גם בקורונה. לכן, כל אחד מאיתנו מרגיש חייבות אישית להגיינה שלו. אני גאה לעבוד בנמל אשדוד, שהוא עורק חיים במדינת ישראל. ואני גם אוהב את זה.